אוקיי, שלום לכולם, כאן דורון בן ישי, מרצה במכללת חגות. אני מוציא את הסרטון הזה כדי לענות אחת ולתמיד על השאלות שקשורות לאיתותים של פסגות לייב. אני רוצה לתת מענה לכל השאלות, מה זה גל שקט, מה זה גל רועש, מה זה נתון התעסוקה. אנחנו מקבלים הרבה מיילים מנויים שלא יודעים בדיוק איך לנצל את השירות האיתותים של פסגות לייב. שירות האיתותים של פסגות לייב בנוי מכמה נישות. יש את הנישה של מניות, שאתם מקבלים איתותים על מניות, ויש את הנישה של מתח. הנישה של המתח מחולקת למספר חלקים. יש את החלק העיקרי שאתם מקבלים ב-SMS שנקרא גל שקט, ואנחנו פיתחנו עם הזמן, כתוצאה מפידבק שקיבלנו מתלמידים, פיתחנו עם הזמן נישות נוספות שנקראות גל רועש, וגם התחלנו לעשות בשיעורים אונליין בחדר המסחר מדי יום ב-9:30, והוספנו לאחרונה שיעור מיוחד שיוצא ביום שישי פעם בחודש כשיוצא נתון התעסוקה. עכשיו, גל שקט, מה זה גל שקט? כשאתם מקבלים SMS כשבתחילתו הכותרת גל שקט, זה אומר שהעסקה היא עסקה דרך המטה טריידר של גלובל טרד בלבד. אני בכוונה מדגיש של גלובל טרד בלבד, מכיוון שהנתונים שאנחנו רואים בגרף של כל ברוקר הם נתונים אחרים. לכן הנתונים שאנחנו מוסרים לכם הם נתונים של המטה טריידר דרך חברת גלובל טרייד. הגל השקט, כמו שאמרתי, האיתותים הם בדרך כלל על מתח, סחורות ומדדים הנמצאים בתוכנת המטה טריידר, והעסקאות עם סטופים סבירים. מה זה נקרא סטופים סבירים? כשהסטופ הוא עד 50-60 פיפס לערך, אנחנו שולחים גל שקט כדי שכולם יוכלו להשתתף בעסקה. אבל כשאנחנו מזהים עסקאות מהדיילי או מגרף 4 שעות, ששם די טבעי שהסטופים יהיו יותר גדולים, כשאני אומר סטופים יותר גדולים, זה אומר סטופים של מעל 70 פיפס. אנחנו חייבים להזהיר את המנויים. לא כל אחד יכול להיכנס לעסקה שנקראת גל רועש, לא כל אחד יכול להציב סטופלוס גדול. אם אינם פתח חשבון קטן, למשל דוגמה של $2,000, אז האסטרטגיית עבודה שלנו שמתבססת על שלושה חלקים לא מתאימה לו, אז הוא יצטרך להחליט אם להיכנס בכלל לגל רועש, ואם להיכנס אז כמובן לא בשלושה חלקים, אולי בחלק אחד, אולי בשני חלקים, הכל כמובן תלוי בגודל החשבון שלו. דבר שלישי, חשוב מאוד, אתם צריכים להבין שהמטרה שלנו, נכון, אתם משלמים על שירות האיתותים, ואנחנו יכולים לתת לכם כל יום איתות, אין שום בעיה, אפשר לתת גם פעמיים, 3-4 איתותים ביום כדי לספק את יצרכם שאתם רוצים לקבל איתותים. אבל יש לנו אחריות מסוימת, אתם צריכים להבין שיש לנו קרוב ל-2,000 מנויים, והמטרה שלי לייצר רווחים לאנשים. אני לא שולח איתותים רק למטרת האיתות, אלא אנחנו שולחים איתותים למטרת רווח. וישנם פעמים, כמו שאתם יודעים, שיש בחודש מספר רב יותר של עסקאות, ויש לפעמים בחודש מספר נמוך יותר של עסקאות. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להגדיר מראש למנוי כמה איתותים אנחנו שולחים כל יום או כל שבוע או כל חודש. אנחנו אחראים, כשאנחנו רואים מודל על פי הנלמד בקורס מתקדמים או בקורס ניהול תיק או בקורס סקלפינג, כשאנחנו רואים את המודל בגרף, אנחנו פשוט בודקים את הגודל של הסטופ, ועל פי זה אנחנו מחליטים לשלוח את האיתות כגל שקט או גל רועש. אבל אנחנו פועלים על פי אחריות, רק כשאנחנו רואים משהו ברור בגרף, אנחנו שולחים. עכשיו מעבר לזה, שורית אותו האיתותים כדי לנצל אותו לטובה, ואתם בטח רואים את התגובות של האנשים בפייסבוק, הוא לא רק האיתותים. אם תיכנסו מדי יום לחדר המסחר, בחדר המסחר אנחנו מתכננים הרבה עסקאות. יש הרבה גרפים שמדי יום מוכנים לעסקאות. אנחנו לא יכולים כמובן להתייחס לכל העסקאות ביחד, אבל בחדר המסחר מדי יום בשעה 9:30, אנחנו בוחרים הרבה גרפים, מתכננים הרבה גרפים לעסקאות ביחד, והרבה מהמנויים שנכנסים לחדר המסחר גם נכנסים לעסקאות מעבר לאיתותים שאתם מקבלים דרך ה-SMS. לכן, כדי לנצל את המקסימום של שירות האיתותים, אז ככה, יש את הגל השקט שזה עסקאות עם סטופים נמוכים, יש את הגל הרועש שזה עסקאות עם סטופים גבוהים יותר, ויש את החדר מסחר מדי יום, ששם גם יש לכם עסקאות אונליין, גם יש תכנון של עסקאות ביחד, ובכלל, החדר מסחר נותן לכם את מתווה לכם את הדרך
להצלחה בעתיד. אתם רואים איך מתכננים עסקה, זה עוזר לכם לצבור את הניסיון. הרי כשאתם באים ללמוד, אתם מקבלים את הידע, אבל אתם לא יכולים לקבל את הניסיון. לכן, בחדר המסחר אתם צוברים את הניסיון. עכשיו, בקשר ליעדים, עוד דבר שחשוב מאוד לדעת, בעסקאות, בעיתותים שאתם רואים גל שקט, כשהסטופים נמוכים, אנחנו גם נותנים יעדים מראש, יעד ראשון, יעד שני, וכמובן את היעד השלישי אנחנו לא נותנים, כי למדנו שאת החלק השלישי אנחנו לא סוגרים אותו, אלא משתדלים למשוך אותו לטווח ארוך כמה שיותר, על ידי הזזת סטופים. אז בגל השקט אנחנו נותנים לכם מראש את היעד הראשון ויעד שני, ואת החלק השלישי אנחנו גם מנהלים לכם אותו. מה זה אומר מנהלים לכם? אנחנו מדריכים אתכם בהמשך העסקה, מתי צריך להרים סטופ, מתי כדאי לסגור את החלק השלישי. זה התפקיד שלנו, בשביל זה אתם משלמים לנו, אנחנו מנהלים לכם את העסקה עד הסוף. בגל הרועש, מכיוון שהסטופים הם סטופים גבוהים, המטרה שלנו היא שהיעדים יהיו יעדים גבוהים יותר. זאת אומרת, אם אני מסכן, לדוגמה, בעסקה 70 פיפס, המטרה שלי שהיעד הראשון והיעד השני והיעד השלישי יהיו גבוהים יותר מאשר היעדים בגל השקט. לכן אנחנו לא נותנים את היעדים מראש. למה לא נותנים יעדים מראש? כי אנחנו פועלים על פי המצב בגרף. יש לפעמים מצב שאנחנו, מהניסיון שצברנו, מחליטים שהנה, כדאי כבר לממש או כדאי כבר לסגור את העסקה עוד לפני הזמן, ולפעמים גם שזה, לפעמים גם זה יוצא ביעד שהוא די קרוב, ואז מה שקורה, אתם אומרים, סיכנו 70 פיפס ואנחנו סוגרים את העסקה ב-20 פיפס. אני אומר, אני לא הולך עם ראש בקיר. לדוגמה, אם אני נכנס לעסקה, אם אני נכנס לעסקה ואני רואה שיש בדרך יעד שהוא מתקשה לפצח אותו, או שהניסיון שלנו, אנחנו רואים שהרמת התנגדות הזאת היא רמת התנגדות חזקה, וזה למעשה לא הייתה המטרה הראשונית שלנו, אנחנו נגיד לכם לסגור את הפוזיציה. נגיד לכם לסגור את הפוזיציה, למרות שמלכתחילה לא תכננו את זה. וזה העניין בגל רועש. בגל רועש אנחנו רוצים למצות את הפוטנציאל של העסקה עד הסוף, וראיתם את זה, היו עסקאות שקיבלתם בגל הרועש, היעד הראשון היה, והיעד השני היה הרבה יותר מאשר יעדים בגל השקט. אבל החלטנו בכל זאת מהיום לשפר את המצב. קיבלנו תגובות ממנויים שאמרו, תשמע, אנחנו לא נמצאים מול המסך ואנחנו לא יכולים פתאום לשים יעד. לכן גם בגל הרועש אנחנו ניתן לכם את היעדים, החלטנו שגם בגל הרועש אנחנו ניתן לכם את היעדים, היעדים יהיו גבוהים יותר, אבל עוד פעם, יעד נקבע לא על סמך כמות פיפסים, יעד נקבע, למדנו את זה על סמך רמות התנגדות או תמיכה בגרף. אם אני נכנס לעסקה לדוגמה באישור של האוקר, שאני מראה לכם פה, אם אני נכנס לדוגמה לעסקה באישור של האוקר, אני לא יכול להציג יעד פה. אני מסתכל בגרף, יש פה רמת התנגדות, אני חייב לממש יעד ראשון. אם הרמת התנגדות הזאת תשמש כהתנגדות והכל יתהפך, לפחות הרווחתי חלק ראשון. אוקיי? אז אנחנו נציב לכם את היעדים בגל הרועש לפי רמות התנגדות בגרף. יכול להיות שרמת התנגדות תהיה רחוקה יותר ואז היעד יהיה עמוק יותר, ולפעמים היעד יהיה גם קצר יותר מאשר הסטופ. אז שוב אני חוזר, היעדים לא נקבעים על פי הסטופ, היעדים נקבעים על פי הגרף. אנחנו לא נלחמים בגרף. רמת התנגדות זה יעד בגרף. אוקיי? אם הסטופ שלי הוא בנמוך של האוקר, אז הסטופ נשאר בנמוך של האוקר. כמובן, אנחנו ננהל לכם את הסטופ, נשתדל להרים אותו או להוריד אותו, בהתאם למצב שאנחנו מזהים בגרף, וזה התפקיד שלנו. בתור אנשים שרוצים לשמור על הרווחיות שלכם, במידה והגרף ייתן לנו אפשרות להרים את הסטופ, כמובן, אנחנו נרים את הסטופ בהתאם. אז לסיכום, אני חוזר, השירות העיתותיים כולל מספר נישות, יש את הגל השקט, יש את הגל הרועש, יש את החדר מסחר, ופעם בחודש יש את הנתון התעסוקה שאנחנו נותנים שיעור מיוחד. לדוגמה, בשיעור האחרון בנתון התעסוקה דיברתי על האירו מול הדולר, לנסות לתזמן אותו ללונג, ובאמת זה מה שקרה. אני לא אומר שכולם לקחו, אבל קיבלתם את הנתון הזה גם בחדר מסחר. אז כדי למצות את כל השירות שלנו, תשתדלו להשתמש בכל המוצרים שאנחנו נותנים לכם, וכמובן יש לכם את המייל של רועי, יש לכם את המייל שלי, אם אתם, יש לכם השגות מסוימות, יש לכם הצעות לייעול, תמיד אנחנו שמחים לשמוע. עובדה שאנחנו השתמשנו בהצעות ייעול שלכם לשיעור בחדר מסחר מדי יום, ולשיעור של נתון תעסוקה, בהתאם לתגובות שלכם. אנחנו משתדלים לייעל תמיד את השירות העיתותיים בצד הטוב ביותר. אז חברים, אני מאחל בהצלחה לכולם.